בזמן המתקפה המקדונית על ערי המדינה של יוון, פיליפוס השני, מלך מוקדון, אבא של אלכסנדר הגדול, שלח מסר מאיים לספרטה. יקנו עכשיו, אם אפלוש לאדמתכם, אחריב חבותיכם, השסה ילדיכם, את נשותיכם אקח לשפחות ואמחק את עירכם. הספרטנים השיבו במסר בין מילה אחת בלבד, אם. אולי בגלל התשובה, אולי לא, פיליפוס השני וגם אלכסנדר נמנעו מלתקוף את ספרטה. כאן תשובה לקונית, על שם לקוניה, האזור הגיאוגרפי של ספרטה. 2000 שנה מאוחר יותר, בסיור של רפול ברמת הגולן, שאל אותו כתב ה-BBC שהתלהלווה אליו, כיצד הוא רואה את הבעיה הסורית? דרך המשקפת השיב רפול, מבלי לסובב את הראש. אנשים של פעם. אבל מאז הזמנים השתנו. מפקדי צה"ל לא תמיד רואים את האויב דרך משקפת, כי נכון להיום המשימה המעודכנת, אחת המשימות המעודכנות של כוחות הביטחון, היא לא רק חיסול האויב או מניעת פיגועי טרור, אלא איחוי, השסע והפילוג בחברה הישראלית. מהמודיעין שאנחנו קוראים, מחקירות של מפגעים שאנחנו עושים, וגם מהיכרות רבת שנים עם היריבים שלנו באשר הם, ניתן לומר היום ללא צל של ספק. חוסר היציבות הפוליטי, הפילוג הפנימי הגובר, ניתוץ המכנים המשותפים ההיסטוריים, השיח המוקצן, כל אלה מהווים זריקת עידוד למדינות ציר הרשע, לארגוני הטרור ולמפגעים בודדים. אם חשבתם עד היום שהמשימה המרכזית של צה"ל והשב"כ היא מיגור הטרור והשמדת האויב, ובכן טעיתם, מסתבר שאחד האתגרים הביטחוניים הגדולים של כוחות הביטחון הוא איחוי הפילוג הפנימי בחברה הישראלית, ולכן כבר ממחר אני מקווה, מיטב המוחות ברפאל שקדו על ייצור אקדחי קונפטי להעלאת המורל החברתי והמצאת מל"טים שמסוגלים ליצור שבילי לבבות בשמיים. עוד בנוסף להקמת מערך חטיבות חי"ר מיוחדות של קואוצ'רים ומגשרים ליישוב סכסוכים. ראש השב"כ רונן בר לא לבד, רק לפני שבוע אמר הרמטכ"ל הנכנס הרצי הלוי כי הנושא שהכי מטריד אותו זה הלכידות החברתית המתפוררת. וכזכור לכם, בעיצומו של גל הטרור הרצחני שפרץ לפני חצי שנה, אמר שר הביטחון גנץ, כי לא פחות משהמחבלים רוצים מחיר דמים, הם רוצים לזרוע פילוג בתוכם. אז קחו לדוגמה את המחבל הזה. רואים אותו? הסיבה שהוא מסתובב בבני ברק עם נשק וקוצר עוברי אורח להנאתו, לא כדי לרצוח יהודים כי הם יהודים, כמו בתרפ"ט או תרצ"ח, מה פתאום? הוא סוציולוג, הוא פשוט רוצה לפגוע במרקם החברתי העדין שלנו, להעמיק את השסע והפילוג בחברה הישראלית. האיום האיראני, התנוונות צבא היבשה, עיבוד ההרתעה, אלו כאמור בעיות שוליות, מינוריות, הבעיה האמיתית, הליבתית, שצה"ל והשב"כ צריכים לפתור, יקרה מחסור באוקסיטוצין, הורמון אהבה. חסר לנו אהבה בלב, וצה"ל והשב"כ כאן כדי לאחד ולחבר בינינו. חיבוק אחד ביום יביא את הביטחון. אני בכלל מציע לשנות את ראשי התיבות של צה"ל מצבא הגנה לישראל לצבא הכלה לישראל. את ראשי התיבות של השב"כ משירות ביטחון כללי לשירות באהבה כפרה. וזה לא שיש לנו בעיות ביטחוניות חלילה וחס. הכל טוב, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה הכי בטוחה אי פעם בתולדות המדינה. רגע פגיעות הירי בדופן האוטובוס, 8 קליעים נורו מן המערב אמש, סמוך לאופרה. אנחנו פותחים עם פיגוע דקירה, סמוך לחברון, לוחם צה"ל, נפצע בינוני, המחבל איש מנגנוני הביטחון הפלסטיני. לפנות ערב, מחבל משכם עם נשק אוטומטי ושני מטעני חבלה נלכד ביפו. בחקירתו סיפר שהיה בדרך לבצע פיגוע המוני במקום הומי אדם בתל אביב. היום, סמוך לשעה 13:00, מחבלים פתחו באש לעבר אוטובוס שהסיע חיילי בח כפיר, שהיו בדרך חזרה מחופשת סוף השבוע בסיסם. במגדל השמירה הנטוש הזה, סמוך לבטל בבנימין, ניסה הלילה מחבל לרצוח חייל צה"ל. שלשום ליד מבוא דותן נפצעה נוסעת ישראלית בת 70 בפניה באורח קל מרסיסים. וזהו רבותיי, מקבץ קצר של אירועי אלימות שהתרחשו רק בשלושת השבועות האחרונים. אבל מה שהכי מעניין אותי זה עיתוי האמירה של ראש השב"כ רונן בר. אני חס וחלילה לא רוצה לחשוד בקשרים, אבל איכשהו אני מרגיש בצד קצת הפרעה ומבלי משים נלחצת לי החוצה הכרעה. מה קרה שרגע לפני הבחירות פתאום החליטו לשלוף את המנטרה של השיסוי והפילוג והכיתוב? לכו איתי שנה אחורה בזמן. כמה ימים אחרי שבנט נכנס לתפקיד ראש הממשלה, יצא ראש השב"כ הקודם, נדב
ארגמן באזהרה דומה להצהרה של מחליפו. השיח המסית עלול להגיע לפגיעה בנפש. כך הזהיר ארגמן מספר ימים לאחר הקמת ממשלת השינוי. תהיתי בזמנו, האם עד השני ביוני 2021, היום שבו בנט ולפיד הודיעו על הרכבת ממשלת השינוי, לא היה שיח מסית? ופתאום כבמתי קסם ברגע אחד התחיל השיח המסית? האם שנתיים של הפגנות בלפור שכללו אלימות והסתה נגד ראש הממשלה, כולל ניסיון פריצה לביתו, לא נכנסים לקטגוריה של שיח מסית? כשראש אופוזיציה, כיום ראש ממשלה, קרא למרד אזרחי, זה לא נחשב שיח מסית? זו לא דמוקרטיה, והלא דמוקרטיה הזו הודיע לכם היום דבר אחד, שאסור לכם לצאת מהבית. תשאלו את עצמכם באיזה מדינות ממשלה לא נבחרת מודיעה לאזרחים שאסור להם לצאת מהבית. ואיפה היו מר ארגמן ומר רונן בר, כשראשי שבק בדימוס, חברים שלהם פילגו, שיסו והסיתו חדשות לבקרים? מדינת ישראל מובלת היום על ידי חבורה שפירומניאקים, מונהגת על ידי אגומניאק. באתי על מנת לומר לנתניהו, אתה הפכת לסכנה ביטחונית על קיומנו. הספסוף של טוקבקיסטים גזענים ואלימים, או להראות הבלע של הפודלים שנשלחו לחזית ההסברה. שכחתי, הסתה ושיח אלים זה רק כשביביסט שלא קרא צ'כוב מנופף עם הידיים. אבל כשגנרל עם פנסיה תקציבית מהמיליה של בר משווה בין ארדואן לנתניהו, כשסגן ראש המוסד לשעבר טוען שלמנהיג מחנה הימין יש בעיות נפשיות, זו לא הסתה. זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל בתפקיד פרויד. אבל בפנים יש לי עוד תקווה בלב. ואז אני שואל את עצמי ברצינות, הרי מתי שיהיו גם רונן בר יהיה לשעבר? האם לדעתכם נראה אותו עומד עם חבריו לשעבר בבלפור? שאולי ראש השב"כ הנוכחי עשוי מחומר אחר, חומר ממנו עשויים מנהיגים אמיצים והגונים שמסוגלים לחרוג משורת המקלה של הנש, לעמוד מול חבריו לברנג'ה הביטחונית שלא מפסיקה להסיט נגד נתניהו מחנה הימין ולומר להם בכל צלול, די, מי שמסית, מי שמפלג, מי שמחרים פה חצי מהעם, זה אתם לא הם. אז אולי חלס. ואם כבר הזכרנו בהתחלה את רפול, חשוב להזכיר שלמרות שהאיש היה הרמטכ"ל הכי חברתי בתולדות צה"ל, כן, הכי חברתי בתולדות צה"ל, ולרגע לא יתבלבל מי כאן האויב האמיתי. בשיטתך לא נוכל לחיות בשלום, תמיד נחיה על חרבנו. מוטב להחזיק את החרב ביד מה שהיא תהיה על הצוואר.